אני מתכבד להזמין לכאן את החנון הראשון שלנו הערב, שעבר מהפך. קבלו במחיאות כפיים את... ישראל. הוא עבר דרך ארוכה. בעבר הוא היה מאוד אלים, ולא אוהב שלום. עבר הרבה מלחמות, הרבה כיבושים והרבה הצלחות. כשהוא היה קטן, לא אהבו אותו הרבה. כל הזמן פוצצו אותו במכות. ואחר כך למדו לאהוב אותו, ואז שוב שנאו אותו. אבל אחרי הכל, הוא היה צריך להשתנות. הוא רצה להשתנות. מי זה? מה זה? איזה חתיך! היום הוא יפה. הוא ירוק. אין אצלו אנשים עניים. הוא הכי מקובל בעולם. בשלום עם כולם. כבישים חדשים יש אצלו, וילדים חכמים נוסעים בהם. ועיגל יש לכולם שם. כי יש להם כסף, מה לעשות? כולם שם בריאים, אין שפעת חזירים. ואם אתם שואלים, לישראל החדש הצביעו 20.